ריאליטי? ככה קוראים לזה, נכון? מחר זה פרק אחרון. רק אחד נשאר מנצח. את גם יכולה להצביע מירלה. זה בסמס. את יודעת, האיש רב התוכנית דומה קופית לחדשה שהביאו לנו. לא איך קוראים לה? את יודעת, אני שמעתי שהביאו אותה מאיזה קורס של מנהלים ישר לספרייה שלנו. מה אכפת לך מי מנהל? הספרים נשארים תמיד אותו הדבר. מודה, אתה מושתוק. פה כולם רוצים להיות מנהל. כולם חוץ ממך, אה? את פה כבר מלא זמן. כמה מירלה? 20 שנה, אה? כמעט 30. רוצה כינוח? לא. דיזרט זה החלק הכי חשוב בארוחה, אבל אני חוזרת לפני שיחפשו אותי. כי אני יוצאת מוקדם היום, יש לי דייט. באינטרנט. מה נשמע? ראית משחק אתמול? אמרתי לך שזה לא התחום שלי. למה? זה פשוט. זה הרבה יותר פשוט במכונת צילום. ראית מה התעלתה פה? יש ישיבה, כולם צריכים להגיע היום. מזכיר לי את הישיבות בית אצלנו. רק שפה הולכים לפטר. דוד שלי עובד בעירייה, הוא אמר לי. אני רק מקווה שיהיה כיבוד, לא כמו פעם שעברה. ביי, מירה, להתראות. מה שלומך? טוב. מה אתה לוקח? אני קודם צריך לצאת מהקפאה. וזה הכל, נכון? רק רגע. לא כך פשוט אני צריכה למצוא את השם שלך במחשב. מה השם? בן ציון. בן צי קץ. זה ייקח רגע, הוא קצת איתי. יכול להיות שאנחנו מכירים? באמת? תזכירי לי מאיפה. מפעם. קצת השתניתי מאז. לא נורא. אנחנו כמו יין, משתפכים עם הזמן. תזכירי לי, את... מירה. מירה. את היית מצטיינת של הפקולטה, נכון? אני יצאתי מהחברה שלך. הקטנה הזאת. הייתה לי מכונית אמריקאית גדולה. תגידי, את בקשר עם מישהו מהחברה? לא. ממש לא נשארתי בקשר. יש לי כאן חנות בסביבה. מוזר שלא נפגשנו. נדבר, אה? לכל ציבור הקוראים, בעוד כ-10 דקות תסתיים ההשאלה בספרייה. תודה וערב טוב. היי מותק, אני ממש לא יכולה לדבר כרגע. כן, כן, אני בעבודה. ביי. איכשהו אני תמיד שוכחת לשים את זה על סיילנט. מירה, יש לך זמן? זה קטע ששנים יש כבר את המדבקות האלה. זה תמיד עובד, אה? אבל צריך לדעת איזה מדבקות לשים על הספרים. וזה לא כל כך פשוט.
לא באתי להפריע לך, רק לבדוק שהכל בקונטרול. חבל שלא באת אתמול. היה מאוד פרודוקטיבי. הייתה פה את היועצת הארגונית והיא מדהימה. לפעמים לא מזיק להקשיב לדברים האלה. את צריכה לדעת שכשאת פה, אז כמו שהספרים צריכים להיות מאורגנים, ככה גם האנשים. הגיוני, לא? מה את מתכננת למחר? מחר? כן, החופש. את לא מתרגשת? לא ביקשתי ולא חתמתי. די, נו, לא קיבלת את המכתב. שמתי לך אחד בתא ואחד מטויה כבר, ככה שאת אפילו לא צריכה לחתום. את יודעת מה הבעיה שלך? את צברת כבר 3 שנים חופש בטוטל, וזה הזוי. שלא תטפי שאנחנו נחזיר לך את הכל חזרה. וחוץ מזה אני ביררתי, וזה מתקזז. מתקזז ממה? מהזמן. טוב, תקחי כבר את היום חופש הזה, ואל תבואי לפה יום אחד. לכי לים, תבלי עם המשפחה, תקומי מאוחר. יש מספיק מה לעשות, לא? סיימן. הלו? כן. חותק, אני ממש לא יכולה לדבר את הרגע. אני מצטערת. עברנו לשעון קיץ, בגלל זה פתחנו מאוחר. את רוצה לשמוע על העסקיות בוקר שלנו? יש לנו מבצע של קפה ומאפה, או מאפין וחביתה. או עסקית, שכוללת גם קפה ומאפה, גם מאפין וחביתה. אז מה תרצי? אפשר פרוסת עוגה. יש לנו גם קינמון, גם שוקולד וגם גבינה. מעולה. הכי פשוט שיש.
סליחה? סליחה? את יכולה לעזור לי? לעזור במה? יש לי עוד שעתיים עם מבחן כזה. טוב, זה לא ממש מבחן, זה כאילו אודישן. אני לומדת משחק ו... לא משנה לי זמן לזה, לא כך הספק לי. תרגל. זה ממש יעזור לי, אני לא הייתי מבקשת סתם. הנה, את עושה את התפקיד שלא מסומן. אני לא יודעת, אתה מהאוטובוס. אוטובוס תמיד מאחר, זה ממש ייקח דקה. זה ממש לא התחום שלי. הנה, תקריא, זה ממש קל. מעולה, תודה. את ממש לא חייבת לשחק. רגע, זה לא כל כך פשוט, אני צריכה... את מתחילה, נכון? מה המשפט הראשון? אמא, די. אמא, די. את לא מבינה שתורס לי את החיים? הגיע הזמן שתחליטי כבר... מה כתוב? מה את רוצה לעשות? הגיע הזמן שתחליטי כבר מה את רוצה לעשות. אני רוצה לעזוב את הבית ואז להחליט. אם אבא שלך היה יודע מזה. אבל הוא לא יודע, ושתי לי יודעות למה, נכון? את חושבת שאת יודעת הכל. חכי שתתבגרי. אני יודעת מספיק בשביל לרצות לעוף מפה ולא לראות את הפרצוף שלך יותר. אז מה יצא מזה שנסעת? אחלה. מעולה. מה את אומרת? זה... משהו מוכר, לא? ממש לא, זה של החבר שלי. אפשר היה להוסיף עוד כמה דברים. You're good. Thank you. שבבה. חבל שלא התאמנתי איתך קודם. קיבלתי את זה לפני איזה שבוע מאיזה רב, זה... בן המזל. הערב, הגמר הגדול של מרות הכסף. מי תישאר ומי תישבר בריאליטי החם של החורף. הספרים כאן בשקל, וגם יש לנו מתנה על כל אורמנים. אם את רוצה, יש לנו מבצע של 50% הנחה בקנייה של חבילת סוללות. מחפשת משהו? מישהו. מישהו שאני מכיר? בנצי. את הבעל הבית.
הוא לא פה היום, הוא ביום חופש. משהו דחוף? אולי אני אעזור לך אם את לא מההוצאה לפועל. רוצה לפנק את עצמך? תרשי לי להמליץ לך על משהו. אם תתחרתי, אנחנו פה. קיבלנו יופי של סחורה. גברת, הכיסא עולה כסף. אז את כמה? שידי, כמה סבא? נסבא פח. Oui. Quoi? C'est bon. C'est bon. Oui, oui, je... David! פרדן, פרדן. באמת סליחה, גברת, פשוט הוא מתגעגע לסבתא שלו מצרפת. זה בסדר, בסדר, זה בסדר. יש לי נכדה, אז אני יודעת איך זה. אבל היא גרה רחוק, בניו יורק. ניו יורק האמריקאי. לא ראיתי אותה כבר מזמן. פה תמונה. תמונה. ביי, ג'ודי. וי, וי. תמונה? מה אני צריכה לעשות? זה... לא, מספר כמו סאה, מדם. זה כמו סאה, אה? גברתי, רוצה חיבוק? את בטוחה שאת לא רוצה חיבוק? חיבוק. זה לא פשוט להיפתח. אבל אני רוצה שתשאלו את עצמכם איפה. איפה האהבה שלי אל עצמי? ומי בדיוק רואה אותה? אני רוצה שלא תתביישו. שכל אחד ואחד מכם יסתכל פנימה ויגיד לי מה הוא אוהב באמת. עוד מעט אנחנו נעבור על הרצונות והתשוקות והצרכים של כל אחד ואחד מכם ונראה מה טוב לו. אבל קודם בוא נעבור על מה משותף לכולנו. כבני אדם, כאנשים. יש לך טעות. לא נראה לי שאת מתכוונת אליי. הלו? אני בטוחה שאנחנו לא מכירות. הלו? מה? אפילו די שמחה שאנחנו לא מכירות. למי הגעתי? זה טלפון ציבורי. ותאמיני לי. מה? טעות? את לא היחידה שיש לה בעיות. זה לא